היי, קוראים לי אלון אלוש וברוכים הבאים להרצאה שלי איך ליצור קורס דיגיטלי לעסק שלכם ב-60 דקות. בהרצאה הזאת ב-60 דקות הקרובות אני הולך לדבר איתכם בעיקר על הכלים והידע הבסיסי שאתם צריכים על מנת ליצור קורס דיגיטלי לעסק שלכם. אני ממליץ לכם כמובן לקחת עט ודף ולרשום את כל הנקודות החשובות שיהיו לכם במהלך ההרצאה הזאת. יהיו המון דברים שאנחנו נדבר עליהם ואתם הולכים לחסוך פה הרבה כסף רק מלצפות בהרצאה הזאת, כי בחוץ, בוא נגיד ככה, הייתם משלמים כמה מאות שקלים רק כדי לקבל את הידע הזה מבעלי מקצוע שמתעסקים בתחום הזה. אז כבר חסכתי לכם פה כמה מאות שקלים, שזה כבר כיף גדול. אז שנתחיל עם זה, אז מה נלמד בהרצאה הקרובה? נלמד מה נדרש כדי להיות מדריך טוב ברשת. מה אתם צריכים לדעת כדי להבין אם אתם בכלל יכולים להיות מדריכים טובים, ומה אתם צריכים לדעת לתקן או לדעת עוד בנוסף כדי להיות מדריכים יותר טובים. אנחנו נדבר על הידע הבסיסי שצריך לדעת בכלל בכדי לעשות קורסים דיגיטליים. נדבר גם קצת על האמצעים הטכנולוגיים שצריך להכיר כאשר רוצים ליצור קורסים דיגיטליים. אנחנו נדבר מה ניתן לעשות כאשר רוצים לאחסן את הקורס באתר פרטי, או לאחסן את הקורס באתרי קורסים. אנחנו נדבר על שיווק ועל איך מתמקדים על הקהל שלכם, ועוד הרבה נושאים אחרים. אז מי שלא מכיר אותי, קוראים לי אלון אלוש, ואני יוצר תוכן ברשת, גם וידאו וגם כל מיני סוגים אחרים של מדיות שאני מתעסק איתם. אני בעיקר עובד עם עסקים ועצמאים ויזמים וחברות, ואני מייעץ להם ומפיק להם וידאו וסרטונים וכל מיני דברים שקשורים למיתוג ושיווק של העסק שלהם. אפשר להשיג אותי בכל אחד מהרשתות החברתיות שאני רשום בהם כרגע. אני תמיד זמין. הדבר שאני חייב לעשות בעולם זה לעזור לאנשים, לתת להם ידע, וזה מה שאני אוהב. יש לי קורס לעריכת וידאו ושיווק וידאו ברשת, שנקרא השיטה ליצירת וידאו שיווקי ברשת. קורס פשוט וקל שמלמד איך לערוך וידאו לעסק שלכם, ומה לעשות איתו אחרי זה, איך לפתוח את ערוץ יוטיוב, איך להכין כל מיני סרטונים מגניבים לאינסטגרם, ושלל שלל של נושאים שבנוי מ-90 סרטונים ומלא שיעורי בונוסים. אני ממליץ לכם לבדוק את זה גם, לינק לסקירה של הקורס הזה תהיה בתחתית של הסרטון הזה, יהיה קישור. והמשימה שלי היא לגרום לכם להיות משפיעים בעולם התוכן של מה שאתם עושים. אז הדבר הראשון שאני רוצה לשאול אתכם, למה בכלל אתם רוצים ליצור קורס דיגיטלי? מה הוא ייתן לכם? האם חשבתם מה ההטבות של ליצור קורס דיגיטלי? בואו נדבר על זה קצת. קורס דיגיטלי, בראש ובראשונה, ייתן לכם את היכולת לקבל עוד חשיפה לעוד קהלים של עוד אנשים שלא הכירו אתכם לפני זה. ישראלים בכלל מבחינתי אוהבים ללמוד. אנחנו שוק מאוד מטורף של אנשים שאוהבים לדעת כמה וכמה כישורים ולא מסתפקים אף פעם רק במה שאנחנו יודעים באמת לעשות. אני אישית בעצמי הייתי בן אדם שהתחיל בכלל בתור גרפיקאי, ואחרי זה נהיה מהר מאוד צלם, ואחרי זה נהיה מאוד עורך, ואחרי זה נהיה משווק, ואחרי זה נהייתי מתכנת, וכל פעם הוספתי לעצמי עוד רובד ורובד ורובד לעסק, כי תמיד אמרתי אני רוצה לדעת לעשות את הכל בעצמי, כי אז יהיה הרבה יותר מגניב וזה גם יחסוך לי הרבה כסף. אז קורס דיגיטלי הוא בעיקר נועד לתת לאנשים את היכולת לחשוף את עצמכם אליהם, להעביר להם ידע ששווה להם לשלם עליו כסף. יש גם קורסים דיגיטליים שאפשר לעשות אותם בחינם, לא הכל זה כסף. וזה כמו ספר יוקרתי שאתם מוציאים החוצה. אני ממש משווה אותו לזה. הקורס הדיגיטלי שלי הוא שווה ערך לספר פרקטי של פעם. אם הייתי אומר שהיום ליצור ספר זה דבר שהוא טוב והוא טוב, עדיין לעשות קורס דיגיטלי נותן לך את היכולת להגיע לאנשים שהם גם ישמעו אותך כל הזמן, גם ידברו איתך כל הזמן, הם ייחשפו אליך בצורה כזאת שאתה הופך להיות האוטוריטה שלהם בכל דבר שעושים. אז זה דבר נפלא, כי זה הופך אתכם להיות מובילי דעה, זה הופך אתכם להיות האנשים שמבינים בנושא, וזה לא משנה מה, אם זה מטפלים, אם זה האנשים שמתעסקים ביצירת אומנות, פוטושופ, צילום, לא משנה מה. ברגע שיצרתם קורס דיגיטלי, אתם יכולים ליצור ממנו גם רווח כלכלי וגם רווח חשיפתי.
מה הסיבה שאתם בעצם רוצים ליצור קורסים דיגיטליים? האם זה כסף או אהבה להוראה ולהעביר ידע לאנשים קדימה? כי אם אתם נכנסים לזה בשביל הכסף, כדאי לכם לעצור את ההקלטה עכשיו ולהמשיך הלאה, לא תקבלו מזה את מה שאתם באמת רוצים. כסף לא בא לפני הרצון שלכם לעזור לאנשים. קודם כל תלמדו לעזור לאנשים, ואחרי זה אתם תרוויחו מזה את הכסף שלכם. אז אני אישית ממליץ לכם, קודם כל תתמקדו בהאם אתם באמת טובים בהוראה, בהעברת ידע, ורק אחרי זה תתמקדו בכסף. אז קורס דיגיטלי, כמו שאמרתי מקודם, שווה ערך לספר לימוד. פעם, כשרציתי ללמוד גרפיקה ורציתי ללמוד תכנות או כל מיני דברים כאלה, אשכרה הלכתי וקניתי ספר שילמד אותי את הדברים האלה. הייתי יושב עם הספר ליד המחשב ופשוט עובר עליו דף דף ולומד את מה שצריך. היום, עם הקורסים הדיגיטליים, אני יכול ללמוד הכל בפשטות, דרך הסמארטפון, דרך המחשב שלי, דרך מחשב שמחובר לטלוויזיה בסלון. יש לנו כל כך הרבה אפשרויות היום להגיע לכל כך הרבה אנשים שהגבולות נפרצו והכל באמת עומד לנגד אצבעותינו. אנחנו פשוט במרחק של כמה הקלקות מלקבל חשיפה גדולה ולגרום לקורס שלנו אפילו להרוויח כסף בצורה אוטומטית, חצי אוטומטית. הלקוחות שלכם ישכילו להבין יותר את מה שאתם עושים. כשאנחנו יוצרים קורס דיגיטלי, המטרה העיקרית שלנו יותר מכל היא להעביר ידע. יש המון קורסים דיגיטליים שאני יוצר ללקוחות שלי, על מנת שהם יבינו גם כמה קשה העבודה שלי בסטודיו שלי כשאני מצלם וידאו, כשאני עורך להם את הגרפיקה, כשאני עורך להם סרטונים, כשאני עורך להם מודעות, כשאני עושה להם קופי רייטינג למה שהם הולכים לומר, ובכלל בייעוץ וליווי השיווקי. כאשר אני יוצר סרטוני הסברה, או יותר נכון קורסים הסברתיים, אני חוסך מצד אחד גם ללקוח וגם לי. מצד אחד, אני לא מבזבז את הזמן שלי עם הלקוח להסביר לו כל הזמן מה שאני צריך לעשות. הוא מקבל את זה ולומד את זה מתי שהוא רוצה את הידע הזה. וגם מעבר לזה, אני גם נותן לו את היכולת ללמוד כל כך הרבה דברים שב-90% מהדברים שאני לא רוצה להתעסק איתם עם הלקוחות, הם יעשו את זה בעצמם, אבל ברגע שהם יגיעו אליי, הם ידעו להבין כמה עבודה יש בזה, והם ידעו על מה הם משלמים. וזה מה שאני הכי אוהב, שהלקוחות שלי היום שמתקשרים אליי ומבקשים ממני עבודה, הם יודעים עד כמה העבודה שלי קשה, כי הם לקחו את הקורסים שלי, ודרך הקורסים שלי הם הבינו מה הם יכולים לעשות, מה הם לא יכולים לעשות, וזה נתן להם את הידע שהם צריכים כדי לעשות את הדברים שלהם בעצמם, ומצד שני, לגרום לי להרוויח על העבודה שאני עושה להם, על דברים שהם לא יכולים להתעסק איתם, כמו לדוגמה, להזכיר סטודיו או אולפן צילום כלשהו. לא שווה להם, עדיף להם כבר לבוא אליי. אז מה צריך לעשות כדי שהקורס ימכור? כדי שהקורס ימכור, יש כמה מרכיבים מסוימים שצריך להתעמק בהם. צריך מורה או בעל מקצוע שיכול להעביר את הידע. צריך לעשות מחקר מקדים לשוק, להבין אם השוק הזה באמת קיים, אם יש אנשים שרוצים ללמוד את מה שאתם רוצים ללמד. צריך להבין שיש צריך להבין מן הסתם שיש ידע רב על מה שאתם רוצים ללמד, על הנושא שאתם רוצים ללמד, שזה מאוד מאוד חשוב ברמה בוריה מאוד. צריך שיהיה קורס דיגיטלי, צריך שיהיה קורס דיגיטלי שימכר. צריך לעשות שיווק בכל הפלטפורמות האפשריות לדבר הזה, כדי לחשוף כמה שיותר אנשים שירצו להתעניין בקורס שלכם, ליצור את הביקוש. תלמידים שיקנו את הקורס, ונתינת ערך ידע בתמורה לכסף שהם משלמים. זה לא טוב לשווק משהו בצורה מאוד מסיבית, אבל הידע והערך שלו לא יהיה מספיק גבוה. או לדוגמה, אם המורה לא יודע להעביר את החומר בצורה מספיק טובה, גם אם החומר טוב, אז זה גם לא מספיק. צריך שהמרכיבים האלה יתקיימו ברמה שווה. לא צריך להיות טובים בכולם, אבל אכן צריך מורה טוב, צריך נושא טוב, צריך שוק של קהל שירצה לקנות את הקורס, וצריך לתת ערך טוב תמורת הכסף שאנשים ישלמו על הקורס שלכם. אם התנאים הללו לא יתקיימו, הקורס פשוט לא ימכור, וזה לא יקרה. אז יש לנו מורה, יש לנו ביקוש, יש לנו קורס, ויש לנו את השיווק. כל אלה הם המרכיבים למרכז שלנו להצלחה. לא חייבים להיות טובים כמו שאמרנו,
אפשר גם לדעת גם להיות 80-70% בכל הדברים האלה. ובכלל, כל החיים זה סוג של ניסוי ותהייה. כל דבר שאתם תעשו בהתחלה לא יהיה מספיק טוב. אתם תצטרכו עם הזמן לדעת איך לשדרג את עצמכם ואת מה שאתם עושים. כי ככה זה עובד. ככה אנחנו באמת לומדים איך לשפר את היכולות שלנו בכל דבר שאנחנו עושים. גם אני, כשהתחלתי את הקורס הדיגיטלי שלי, התלמידים שלי תקנו אותי ונתנו לי עוד כל מיני חורים של מידע שהייתי צריך להשלים אותם לקורס שלהם. אז ביחד עם התלמידים שלכם אתם גם תלמדו איזה דברים אתם צריכים לשפר. אז שאלות שצריך לשאול את עצמך לפני שמתחילים ליצור קורס דיגיטלי. האם יש לכם רצון בכלל ללמד? יש לכם את התשוקה ללמד? אתם מרגישים שזה בוער בכם, שאתם רוצים להעביר לאנשים את הידע? האם יש לך מספיק ידע מקצועי בנושא שאתה רוצה ללמד אותו בכלל, או את רוצה ללמד אותו? לדוגמה, מישהי שהיא מאפרת ורוצה ללמד נשים איך להתאפר ל... לא יודע מה, אירועים בערב, או מישהו שרוצה ללמד איך לתכנת, או מישהו שרוצה ללמד איך להרגיש יותר טוב עם עצמך. זה דברים שצריך לדעת, שצריך להיות ידע מעשי, תיאורטי ופרקטי כדי להעביר קורס כזה. איך הייתם מגדירים את רמת המומחיות שלכם בתחום? אתם מקצועיים, סופר מקצועיים, אתם ברמת הוראה, אתם ברמה של תלמיד. אתם צריכים להגדיר לעצמכם את האמת מול הפנים. מהי הרמה שלכם? האם התמונה הכללית של איך הקורס אמור להיות בנוי נתפס בראשך כמשהו שהוא מוחשי? האם אתם רואים את התמונה הכללית של כמה קשה זה להרכיב קורס דיגיטלי? כי כל דבר שאנחנו עושים בחיים הוא לא פשוט. כל דבר שאנחנו עושים בחיים ידרוש מאיתנו זמן, ידע, הבנה, תסכולים של ניסוי ותהייה, דברים שלא יעבדו לנו על הדרך. אנחנו צריכים לדעת שאנחנו נכנסים לסוג של פרויקט, ובכל פרויקט יש לנו תמיד בעיות שצריך לפתור אותם. האם יש לכם ידע בשיווק קורסים דיגיטליים? האם יש לכם ידע במשפך שיווקי? אחד הדברים הכי חשובים בכל דבר שאנחנו רוצים למכור אותו לעולם או לחשוף אותו לעולם, הוא גם להבין בשיווק. להבין במסע ההסברה שאנחנו עושים עם הלקוחות, במסע השכנוע שאנחנו עושים עם הלקוחות שלנו. אם אנחנו לא נבין איך לשכנע אנשים שאנחנו נותנים פה מוצר טוב שבאמת עוזר, זה לא ימכר וזה לא יגיע לחשיפה גדולה. אז הדברים הכי חשובים שאנחנו צריכים לדבר עליהם הם מה הידע שלנו בשיווק הקורסים הדיגיטליים, מה הידע שלנו במשפך שיווקי, ולדעת להבין ששיווק זה אחד המרכיבים החשובים ביותר בלמכור את הקורס. האם יש קהל שצמא ללמוד את הידע שיש לכם להעביר בכלל? יש הרבה אנשים שחושבים שהקורס הדיגיטלי שלהם הוא משהו פנומנלי שהולך למכור עכשיו, וחבל על הזמן, כולם הולכים לקנות אותו, הוא הולך למכר בכמויות. אז קודם כל, הייתי מציע לכם ללכת ולעשות את המחקר שוק שלכם, לראות אם אנשים בכלל רוצים לקנות את הקורס. הרי אם אין לו שוק בחוץ ואנשים לא מוכנים לשים עליו את הכסף, לא הייתי משקיע אפילו דקה של לחשוב על לעשות את זה. איך נחשוף את הקורס שלנו בכלל? האם אנחנו רוצים להיות אנונימיים, או אנחנו רוצים להוביל אותו עם הפנים שלנו קדימה? זה גם אחד הדברים החשובים. האם אתם בוחרים להישאר מאחורי הקלעים ולקרוא לשם של הקורס שלכם באיזה שם מסוים מפוצץ, אבל לא להיראות מול המסך ולהגיד מי אתם? זה גם בסדר. אני אישית מאמין ודוגל בשיטה של כמה שרואים יותר את הפנים שלך ומכירים אותך, ככה הם מבינים שהקורס הזה הוא הרבה יותר אמין. ככה זה לפחות נתפס בעיניי ובעיני אנשים שקונים את הקורס שלי. איזה בעלי מקצוע צריך בכלל כדי ליצור את הקורס הדיגיטלי הזה? צלם, צריך סטודיו, צריך עורך וידאו, צריך גרפיקאי, צריך קופי רייטר אולי שיכתוב את הטקסטים יותר נכון. יש מורה או מציג שצריך להעביר את הקורס הדיגיטלי. האם אתם רוצים לעשות את הכל בעצמכם? יש המון מרכיבים שצריך להסתכל מסביב ולהגיד, יש כמה וכמה בעלי מקצוע שאני צריך ליצור איתם את הקורס הדיגיטלי הזה. אני אישית מלווה אנשים בליצור את הקורסים הדיגיטליים שלהם, ואני one man show, אני עושה להם את הכל. גם את הגרפיקה, יושב איתם על הטקסטים, על הסילבוס,
יש לי אולפן לצילום מסך ירוק, מסך לבן, לצלם את הקורס הדיגיטלי. אחרי זה הלקוחות שלי יושבים איתי ועורכים איתי את הסרטונים לקורס שלהם. אני דואג לפתוח איתם את החשבונות, בין אם זה באחסון פרטי או באחסון ציבורי, את הסרטונים שלהם ולבנות איתם את הסילבוס ביחד. יש כאלה שממשיכים איתי גם לשיווק אחרי זה, ואני בונה איתם את המערך השיווקי. אז אתם צריכים גם לדעת למי אתם פונים ולמה אתם פונים לאותם אנשים, בכדי שאתם תוכלו לקבל את המחיר הכי טוב, או תרצו שהכל יתרכז עם בן אדם אחד, כל אחד וההחלטות שלו. אז הגדרות בסיסיות של הקורס הדיגיטלי. צריך להכין תרשים של מבנה הקורס. איך הקורס הזה אמור להתקיים? מההתחלה ועד הסוף. צריך ממש לשבת ולהתחיל לתכנן ולקחת עיפרון ודף ולהתחיל לכתוב ולמחוק ולכתוב ולמחוק ולהבין איך אנחנו רוצים להעביר את התלמידים שלנו בקורס הזה. צריך לחשוב על צורת העברת הקורס. האם אתם הולכים להצטלם בווידאו? האם זה הולך להיות רק מסמכים? האם אתם הולכים להקליט רק אודיו ולהראות מצגת? האם זה משולב כל שלושת הדברים האלה ביחד? אתם צריכים להבין איך אתם רוצים בכלל להעביר את הקורס, ויש לכם כמה וכמה דרכים שעכשיו אמרתי לכם עליהם. אתם צריכים לדעת לתמחר את הקורס שלכם לשוק הקורסים. תבדקו מראש איזה קורסים קיימים באותה נישה שאתם רוצים ליצור את הקורס, ותראו בכמה מוכרים אותם. אני לא חושב שאתם צריכים למכור את הקורס שלכם על ההתחלה בזול, כי זה הדבר הנכון לעשות, זה ממש לא הדבר הנכון לעשות. אנשים קונים קורס בגלל הערך שהוא נותן להם. אם אתם נותנים ערך מספיק גבוה, הקורס הזה ימכר בענק. אז מאוד חשוב לדעת, לראות כמה מוכרים את הקורסים מסביב, ולדעת בכמה אתם רוצים למכור אותו, וגם אם סתם בהתחלה לתת לו מחיר השקה מיוחד למי שמצטרף על ההתחלה. שם של קורס, האם הוא קליט ומעביר את המסר? ללא ספק, אני חושב שהשם של הקורס זה אחד הדברים החשובים ביותר, כי כשבן אדם שומע על ההתחלה, הוא רוצה להבין בדיוק על מה הקורס מדבר, על מה הוא מעביר לו. זה אחד הדברים שהכי קשה להגיע להם, זה כמו לבחור שם של ילד, אבל כשמגיעים לזה ומנסים את הדבר הנכון, אין ספק שזה עובד. אני אישית בכלל חושב שצריך להוציא את אותו קורס בכמה שמות, ואז לראות מה באמת יותר קליט. אין כמו הקהל שייתן לנו את הפידבק להבין מה עובד, מה רוצים ומה לא רוצים. הפאנל השיווקי שלנו, האם אנחנו יודעים ליצור עמודי נחיתה, רשימות דיבור, שיווק שותפים, אנחנו רוצים לעשות גם פרסום שהוא לא ממומן בכל מיני רשתות, אז אנחנו צריכים להתחיל להבין בדברים האלה. ליצור עמוד נחיתה שירשום את האנשים לרשימת תפוצה שלנו, כדי שאנחנו נוכל להעביר להם עוד מסרים ברשימת דיבור, ולדעת להעביר גם את כל הגרפיקות והמודעות לאנשים אחרים שירצו למכור את הקורס שלנו בתמורה לכסף. צריך להבין גם בסוגי וידאו שונים שיש. לדוגמה, יש וידאו שהוא הסברה, וידאו הדרכה, וידאו של מכירה של הקורס, וידאו שיווקי של הקורס. יש כל מיני סוגים שונים של סרטונים שאנחנו צריכים לייצר מסביב לקורס הדיגיטלי שלנו, כדי למכור את הקורס הדיגיטלי שלנו. אז זה עוד משהו שצריך גם לקחת בחשבון, אם זה גם יהיה כתבות או עדויות של לקוחות שלמדו מהקורס, או הם למדו את הקורס הזה פיזית, אבל עדיין הם רוצים לתת עדות על הקורס הדיגיטלי. צריך גם לדעת, כהגדרה בסיסית, שצריכה להיות תמיכה מסוימת למי שלומד את הקורס, אם זה קבוצת וואטסאפ סודית, או קבוצת פייסבוק סגורה, שזה משהו שהמון לקוחות רוצים. הם רוצים שיהיה להם מקום לקבל פידבק על העבודה שלהם. וכמובן מאוד חשוב להגדיר את ההבטחה שלכם לתוצאה הסופית של מי שרכש את הקורס שלכם. הוא רוצה לקבל איזו תוצאה מסוימת. אתם מוכרים לו ידע ואתם רוצים להביא אותו לתוצאה. אז אתם צריכים גם לדעת שהאיכות של הקורס שלכם צריכה לעמוד בהבטחה שלכם לתוצאה. הבסיס השיווקי לקורס. אז מאיכן מביאים קהל שיגיע לקורס ולאתר עליו הוא מאוחסן? צריך להתחיל להבין שאנחנו רוצים עכשיו לקחת מסה של אנשים ולהעביר אותם לתוך איפה שהקורס שלנו נמצא. אנחנו רוצים שהם יגיעו לשם, אנחנו רוצים שהם יראו, אנחנו רוצים שהם יתאמו. ככה אנחנו רוצים לגרום לאנשים להיחשף ולהבין שמה שאנחנו מוכרים להם הוא דבר מצוין.
אז מאוד חשוב להבין מאיכן מביאים את הקהל ואיפה הוא נמצא. הוא נמצא בפייסבוק, הוא נמצא באינסטגרם, הוא נמצא בקהילות מסוימות, פורומים, קבוצות סגורות, בוואטסאפ, בטלגרם, יש כל כך הרבה מקומות. אתם צריכים להבין איפה הקהל שלכם נמצא כדי שתוכלו לשווק לו את הקורס שלכם. אז הפלטפורמות שצריכים להיות בהם נוכחים הן גם מאוד חשובות. כי בואו נגיד ככה, אם הקהל שלי נמצא בפייסבוק אבל אני נותן יותר מדי בלינקדין או באינסטגרם, אז אני סתם מבזבז אנרגיה. אני צריך לראות איפה הקהל שלי יותר נהנה לקבל מידע על הקורס שאני רוצה למכור לו. רשימת דיוור, אחד הכלים הכי חשובים. צריך באמת מכל בן אדם שיוצרים איתו איזה קשר מסוים דרך השיווק שלנו, לקחת ממנו את האימייל. אם אין את האימייל, אתם תצטערו על זה בשלב אחר. צריך שיהיה את הכתובת הזאת כדי שתוכלו לשלוח לו מסרונים על התחום, על הקורס שלכם, טיפים, מדריכים חינמיים, כדי שהוא יכיר אתכם. ככל שהרשימת דיוור שלכם תכיר אתכם יותר, ככה הם ירגישו הרבה יותר בנוח לשלם כסף על הקורס שלכם. אתם צריכים תמיד להעביר להם כתבות ומידע וסרטונים והמון המון המון ידע כדי שהם יכירו אתכם. אם הם לא יכירו אתכם, הם לא ירצו לקנות ממכם. אז יש עבודה מאוד גדולה שצריך לעשות גם בשיווק ברשתות חברתיות מן הסתם. לדעת לדבר, לא להציק יותר מדי, וגם לדעת איפה לדבר. צריך לדעת לכתוב תוכן שיווקי לקידום של הקורס. זה לא מספיק סתם לכתוב, יש לי קורס דיגיטלי, בואו תקנו אותו, כי זה לא עוזר לאף אחד. אנחנו צריכים לענות על בעיה שיש ולמצוא לה את הפתרון לאותם אנשים שמחפשים ללמוד את מה שאתם רוצים ללמד. צריך גם מן הסתם לבנות קמפיין ממומן לקידום הקורס. אין כזה דבר שלא יהיה קמפיין ממומן בכלל לכל דבר שאתם מוכרים. צריך להקציב לו איזה סכום מסוים כל חודש ולראות את ההמרות של אותו קמפיין ממומן, כמה אנשים נרשמו, ואז לתקן אם לא נרשמים יותר מדי, ואז גם לדעת לשפר אם נרשמים, אבל אנחנו רוצים שירשמו עוד יותר. אז גם צריך להבין בקמפיינים ממומנים. וצריך גם לעשות בדיקה של המרות, כמה נרשמו, כמה לא נרשמו, להבין את הסטטיסטיקות של כמה צפו בנו, כמה ראו את השיעור החינמי, כמה נרשמו מהשיעור החינמי, כמה נרשמו כל חודש. ניהול הסטטיסטיקות יכול רק לתרום לכם להבין איך באמת היעדים שלכם נמצאים בעולם האמיתי. אז צריך לעשות גם בדיקות ראשוניות לקורס דיגיטלי. אנחנו לא הולכים ומפיקים ככה קורס דיגיטלי ורק אחרי זה באים בטענות של למה לא קנו אותו. צריך להבין מן הסתם, לעשות חקר על מה גודל האוכלוסייה של הקורסים הדיגיטליים, של אותם לקוחות שרוצים לרכוש קורסים דיגיטליים. השוק הזה הולך ונהיה גדול יותר מפעם לפעם, אז תמקדו את זה לכמה האוכלוסייה באמת אתם חושבים יכולה לקנות מכם את הקורס הדיגיטלי שלכם, ואם תגידו כולם, זו תשובה לא נכונה. אתם צריכים אנשים עם בעיה מסוימת שאתם פותרים אותה. אתם צריכים להבין מי המתחרים שלכם בשוק. אתם צריכים להכיר אותם. אתם צריכים אפילו ליצור איתם קשר. אתם צריכים להבין איך הפאנלים שלהם עובדים. אתם צריכים להבין באיזה פלטפורמות הם נמצאים, בכמה הם מוכרים את הקורסים שלהם, מה הם נותנים במתנה, מה הם נותנים לא במתנה, איזה שירותים הם מספקים בשאר המקומות מסביב לקורס הדיגיטלי, מה הם מוכרים אחרי זה. ככל שתדעו יותר, זה יעזור לכם להבין מה מיקומכם בתחום הזה ובשוק הזה. אז גם כמובן איזה בעיה אנחנו פותרים לקהל הלקוחות שלנו, שזה משהו שהוא מאוד חשוב ולכן אני מדגיש אותו פעם אחרי פעם. צריך לעשות גם מחקר על קהל היעד שלנו. גיל, מיקום, מקצוע, תחביבים, כל הדברים האלה. ככל שנשיג יותר מידע על האנשים שרוצים לקנות את הקורס, ככה נבין יותר ויותר לעומק מה הם צריכים ואיך אנחנו יכולים לענות על הצרכים שלהם ולתת להם מידע במקומות שהם רוצים להיות. באיזה אזורים פיזיים יותר יקנו ממכם את הקורס? לדוגמה, אם יש יישובים מרוחקים ממוסדות אקדמיים, שם סביר להניח שיותר ויותר אנשים יקנו את הקורס שלכם, כי הם לא ירצו לנסוע ל... לא יודע, אם אתה בצפון, ואתה רחוק מחיפה או ממקומות שיש מהם מוסדות אקדמיים, אתה תקנה את הקורס הזה אונליין, כי אתה לא תרצה לנסוע כל יום 3 שעות, או פעם בשבוע 3 שעות, כדי להגיע לאיזה מקום אקדמי שילמד אותך את מה שאתה רוצה. אנשים רוצים ללמוד בבית שלהם ובנוחות שלהם, ובשביל זה אנחנו עושים את הקורסים האלה. אז צריך גם להבין, איפה אנחנו משווקים את הקורסים האלה? אולי הוא מכיר אותו בצפון, בדרום? אולי הוא מכיר אותו בחו"ל, לקהילות דוברות עברית? צריך לעשות ניתוח של התהליך
של הלקוחות שירכשו כניסה לקורס הדיגיטלי, מההתחלה ועד הסוף. צריך ממש להבין. ואם נלך על זה ברוורס אנג'יניר, כלומר בסוג של מאחורה לקדימה בתהליך של הקנייה, לקוח קנה את הקורס כי הוא היה צריך פתרון למשהו והוא רצה ללמוד אותו אונליין, הוא הגיע מאיזה מודעה מסוימת שקלעה בדיוק לפתרון של הבעיה שהוא חיפש, והוא קנה אותה כי הוא גלש ברשתות חברתיות או הוא קיבל את זה דרך המייל שלו. אז צריך לעשות ניתוח של התהליך ולראות איזה תהליך עובד יותר חזק בשבילכם. בואו נעשה סיכום קצר. אז בארבעת המאפיינים שצריך כדי שהקורס יעבוד, אז יש לנו מורה או מורה שצריכים את הרצון ללמד, הם צריכים ידע במקצוע או בנושא שהם רוצים להעביר, הם צריכים להיות מומחים בתחום הזה, הם צריכים להבין את התמונה הכללית של מההתחלה ועד הסוף של כל התהליך של קורס דיגיטלי, מהשלב הרעיוני עד לשלב התשלום של של אותו תלמיד שיש את כל התחנות האלה בדרך. צריכים להבין בשיווק ובפרסום של קורסים דיגיטליים, צריכים להבין במשפך שיווקי, איך שהוא עובד, כל העניין של דפי נחיתה, הרשמות, ואחרי זה דיבור לאותם אנשים. צריך להבין מי הקהל שצמא ללמוד את מה שאתם רוצים ללמד. צריך להבין אם אנחנו רוצים להוביל את הקורס עם הפנים שלנו, עם הפרסונה שלנו, או שאנחנו רוצים שיהיה אנונימי גם. ואנחנו צריכים להבין איזה בעלי מקצוע אנחנו צריכים לזכור על מנת להפיק את הקורס הדיגיטלי הזה, אם זה צלם, סטודיו, מישהו שמלווה אותנו אקדמאי במהלך הכתיבה של הקורס וכו' וכו'. לגבי הקורס עצמו, צריך להכין תרשים של כל הקורס, המודולים, כל השיעורים עצמם, ממש תרשים של כל הפרקים שיהיו בקורס עצמו, מההתחלה ועד הסוף, מהמבוא ועד לשלב הסופי. צריך להבין איזה סוג של קורס אנחנו רוצים לצלם. אם זה וידאו, אם זה במסמכים, אם זה רק בשמע, באודיו, או שזה שלושתם ביחד. צריך לדעת איך לתמחר את הקורס בהתאם לקורסים שמתחרים בנו. צריך לבחור שם קליט שפוגע למטרה בקורס. צריך לבנות את הפאנל השיווקי של הקורס. צריך להבין שיש כמה סוגי וידאו שאנחנו יכולים לצלם, בין אם זה על מסך ירוק, שאז אנחנו משתילים גרפיקה מאחורה, או שאנחנו מצלמים את זה עם לוח מחיק, או שאנחנו משתמשים גם וגם בדברים הללו. אנחנו צריכים להביא עדויות של לקוחות, אנחנו רוצים לפתוח קבוצת תמיכה בוואטסאפ, ואנחנו רוצים להבטיח להם תוצאה סופית לקורס שהם רכשו, הלקוחות. בעניין של הביקוש, צריך להביא את קהל היעד לקורס, שיראה, שיתרשם, שיתאם, בין אם זה בפלטפורמות, בין אם זה מהרשימת דיבור. צריך לעשות את העבודת שיווק וליצור את הפתרון לבעיה שאנשים ירצו לקנות אותו, שיבינו שזה שווה להם לקנות את הקורס הדיגיטלי, גם ברשתות חברתיות, ולעשות שם עבודה מאוד מאוד סיזיפית של לעלות הרבה לייבים, לדבר על הקורס, לראיין אנשים. יש המון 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 דרכים להגיע לאנשים, וכל אחד ומה שטוב לו. יש הרבה אנשים שהגיעו ממודעה כזאת ולא ממודעה אחרת. צריך ליצור ביקוש דרך הקמפיין הממומן, צריך לבדוק את ההמרות והסטטיסטיקות של מי שנרשם ולא נרשם, ולנסות להבין איך לתקן את זה. וכמובן שצריך לעשות בעבודת השיווק את המחקר של גודל האוכלוסייה, המתחרים שיש לנו בשוק, הבעיה והפתרון שאנחנו עונים עליה, לעשות מחקר על קהל היעד, גיל, שם, מקום, וכל מיני דברים כאלה, להבין באיזה אזורים פיזיים אנחנו רוצים להפיץ את השיווק שלנו, ולעשות ניתוח לתהליך המחירה של הלקוח, מאיכן הוא הגיע ולמה הוא נרשם ומתי הוא נרשם. אז המטרה שלנו היא להכין קורס לא ארוך מדי ולא קצר מדי, ובואו נדבר על זה. קורס טיפוסי במספרים מכיל בין 4 ל-12 מודולים, כלומר בין 4 ל-12 פרקים, שזה אומר מבוא, דיבור על הבעיה, מבחינת הפרקים אני מדבר, ואחרי זה התהליך של הפתרון, ואז עוד פרק על הפתרון עצמו, ופרק סיכום אפילו. זה בערך הפרקים, ובתוך הפרקים יש בדרך כלל בין 4 ל-20 שיעורים, כל שיעור בדרך כלל בין 3, 5, 10 דקות, בדרך כלל זה השיעורים הסטנדרטיים, זה הפרקים הסטנדרטיים שיש, ויש לנו בין 4 ל-20 פרקים בכל מודול, בין 4 ל-20 שיעורים בכל פרק, בסך הכל קורס יכול לנוע בין 15 ל-90 שיעורים,
בהתאם לכמה שאתם רוצים לדחוס בקורס ואיך שאתם רוצים שאותו תלמיד יעכל את החומר. קורסים דיגיטליים נעים בין שעה וחצי לשש שעות. יש קורסים שהם בשעה וחצי יכולים לעזור לבן אדם ולפתור לו את הבעיות, ועדיף כמה שיותר לקצר את הקורס. קורס ארוך לא אומר בעיקר שזה קורס שהוא עובד, זה פשוט אומר שזה קורס ארוך. אז סוגי הרצאות שניתן לצלם. אפשר לעשות צילום מסך והקלטת אודיו, כלומר ממש לצלם על רקע לבן וככה להקליט ואז לשים את הגרפיקות. אפשר לעשות צילום לקורס דיגיטלי עם רקע לוח מחיק. צילום של רק ראש מרחף ואז מחליפים אותו בין המצגת לבין הראש המרחף, שזה אומר מהכתפיים והראש עצמו מצלמים. אפשר לעשות צילום עם רקע ירוק. ואפשר לעשות צילום שהוא במשרד חיצוני, שבן אדם רוצה לצלם לדוגמה במשרד שלו. הוא רוצה שיהיה איזו אווירה מסוימת לקורס, אז מצלמים אותה במקום חיצוני. אלה שלבי התהליך שצריך להבין אותם כשיוצרים קורס דיגיטלי. אז קודם כל יש לנו את התחלת שיווק הקורס, שהוא בא לפני הכל. אנחנו צריכים להבין שאנחנו צריכים לשווק את הקורס הדיגיטלי שלנו, לפני שאנחנו בכלל יוצרים אותו. כן, אנחנו צריכים להבין שיש ביקוש, אנשים רוצים להיכנס לרשימת התפוצה שלנו, הם רוצים לשמוע עוד על הקורס הדיגיטלי שאנחנו רוצים למכור להם, ואתם צריכים לעשות את הדבר הכי פשוט, לרשום אותם לרשימת התפוצה שלכם, לראות שיש אכן ביקוש, ולהתחיל לשלוח להם כל הזמן, כל כמה ימים, איזה עוד תוכן לגבי זה, ולראות אם הם מגיבים, והם אומרים לכם, טוב, נו, איפה הקורס, אני רוצה לקנות אותו, ולהתחיל לראות שיש לכם אכן ביקוש למה שאתם רוצים לעשות. השלב הבא הוא עריכת מחקר על הנושא המרכזי. אתם יודעים את מה שאתם יודעים, אבל תמיד לדעת מה עוד טוב מסביב לדעת צריך כדי ליצור קורס הרבה יותר מקצועי. אז זוכרים וחוקרים את הנושא הזה ברשת. צריך לכתוב את ההגדרה הכללית של הקורס עצמו, מה המטרות שלנו, מה החזון שלנו מהקורס הזה, לאיפה אנחנו רוצים שהתלמידים שלנו ייקחו אותו משם, האם אנחנו רוצים שיהיה לנו מוצר משלים שאנחנו רוצים שהם יקנו מאיתנו אחרי זה. לאחר מכן צריך ליצור את הסילבוס של הקורס, כלומר לבנות ממש מצורה רוחבית את הפרקים עם השיעורים וליצור את המודולים ולכתוב אחרי זה את השיעורים עצמם, ואחרי זה צריך לכתוב את הטקסטים להקראה, כלומר אנחנו צריכים לכתוב את הטקסטים כאילו אנחנו אומרים אותם כדי שישמעו הרבה יותר אותנטיים, כי אנחנו לא רוצים סתם להגיד ולחשוב באמצע הקלטה ואחרי זה לבלות שעות בעריכה. אז אנחנו צריכים גם לכתוב את הטקסט ברמה שאנחנו מקריאים אותו. אנחנו צריכים ליצור את המצגות שאנחנו רוצים להציג לתלמידים. אנחנו צריכים לעשות כל מיני הקלטות ניסיון, לראות שזה עובד, לראות שהכל עובר מסך. יש אנשים שיותר מתאים להם להצטלם ויש אנשים שיותר מתאים להם להקליט את זה באודיו ויראו את המצגות, אז זה גם תלוי. צריך לצלם אחרי זה את הקורס באולפן ירוק או לבן. צריך אחרי זה לעשות צילום של סקירה לוידאו של הפרומו של הקורס עצמו. כלומר, לצלם את הסקירה הרוחבית על כל הקורס איתכם ביחד, ולעשות סרטוני הסברה שיסבירו על כל הדבר הזה ועל הקורס עצמו ולמה שווה להם לקנות אותו. אחרי זה יושבים ויוצרים עם גרפיקאי את התבנית הגרפית לקורס, הלוגו שיושב, הפלחים של כל מה שקשור לבאנר הגרפי שיושב והשפה המיתוגית. אחרי זה עורכים את הוידאו של הקורס עצמו, שזה שלב שהוא מאוד משמעותי, ששם אנחנו מבלים הכי הרבה באיך אנחנו מעבירים את הצילום, איך אנחנו מעבירים את המצגות בפנים וכל מה שצריך. משלבים את המצגות ביחד עם הוידאו מן הסתם, ועושים אחרי זה שמסיימים וסוגרים את הקורס, עושים סקירה חוזרת וסבב תיקונים, כי כמו כל דבר שאנחנו מייצרים, אנחנו צריכים תמיד לעשות בדיקת איכות. אחרי זה אנחנו מייצרים את הסרטונים עצמם, זאת אומרת מייצאים אותם, בוחרים את הפלטפורמה, יש כל מיני סוגים שונים שאפשר להעלות את הקורסים שלנו, אם זה יודמי, שלח מסר, רב מסר, לא חייסריות פלטפורמות, יש פלטפורמות שהן אישיות, בפלטפורמות שהן ציבוריות, אנחנו נתמקד בזה בהמשך. מעלים את הסרטונים לאותו ספק וידאו. אחרי זה אנחנו עושים הכנסת כותרות ותיאור ופכנים. מעלים את כל הטקסטים והתיאורים של כל הסרטונים שיש לנו, של כל השיעורים. ואנחנו מעלים גם את מסמכי התרגול לקורס עצמו.
קובעים את המחיר של ההשקה עם קופון מיוחד שמייצרים לקורס עצמו, מכינים את הבאנרים ואת הגרפיקה והמודעות שיש לנו לפרסום הקורס, פותחים את חשבון הדיבור שלנו, ששם כל הנרשמים שלנו יהיו, מכינים עמוד נחיתה וסרטון סקירה, שזה יהיה מוכן גם לשיווק, ומכינים גם סדרת מיילים מראש לשליחה לאותם אנשים שנרשמו לרשימת הדיבור. אחרי זה אנחנו גם צוברים רשומרים, שאנחנו מעבירים להם אחרי זה כל הזמן מידע דרך המייל על הקורס, שזה רק אחד מהדרכים לעשות את זה כמובן. וגם אנחנו יוצרים מיני קורס חינם למתעניינים. כל מי שמתעניין בקורס שלנו ועדיין לא רוצה לקנות אותו, נייצר לו מתוך הקורס הגדול 2-3 סרטונים בחינם, כדי שיוכל לטעום, להירשם למערכת, ומי שם הוא יכול להחליט אם הוא רוצה לקנות את הקורס או שהוא רוצה לחכות איתו. בואו נדבר על הצד הטכנולוגי של כל מה שקשור לבניית הקורס הדיגיטלי. אז הצופים שלנו יודעים לזהות איכות כשהם רואים אותה. אף אחד לא פרייר היום. אם אתם תצלמו את הקורס הדיגיטלי שלכם באמצעות המצלמה של המחשב או הסמארטפון, זה לא באמת ימכור כמו שאתם חושבים שזה ימכור, כי לא ישמעו אתכם מספיק טוב, לא יראו אתכם מספיק טוב, ואנשים יודעים לזהות את זה, ואז הם מבינים שמשהו שם לא עובד כמו שהם חשבו שהוא אמור לעבוד. אז תהיו איכותיים כלפי עצמכם וכלפי מה שאתם רוצים לתת לסביבה שלכם. אז בואו נדבר על הפקה עצמית. אז הפקה עצמית, אתם תצטרכו למצוא את הלוקיישן שאתם רוצים לצלם בו. אז אם אין לכם משרד או שיש לכם משרד, אתם צריכים להבין שם בכל מה שקשור לאיכות הסאונד שיכולה להצטייר במשרד בגלל האקוסטיקה, אז צריך גם לדעת להבין בזה. צריך מצלמה מאוד מקצועית כדי לצלם את עצמכם בצורה מאוד טובה, כי צילום מהסמארטפון לא באמת, בסופו של דבר, לקורס דיגיטלי לא מספיק. צריך מיקרופון מקצועי שיקלוט אתכם ממש טוב, אם מישהו שומע אתכם עם אוזניות, או אתם יודעים, מישהו רוצה להקשיב אליכם בצורה מאוד טובה, אז אם יהיה לכם מיקרופון מקצועי, זה לא יעבוד מספיק טוב. צריך תאורה מקצועית, לדעת להעיר את עצמכם שם, לדעת לתת את הפוקוס הנכון על מה שצריך להיות הקומפוזיציה עצמה של התמונה. צריך לדעת להתעסק עם עריכת וידאו, צריך מחשב חזק לעריכה, וצריך גם לדעת להבין כמובן בידע של תפעול של כל הציוד הזה, הקלטה, צילום, תאורה וכו'. וצריך גם התעסקות עם לצלם ולהיות המצולם באותו זמן. כלומר, אנחנו צריכים להתעסק גם עם ההפקה וגם עם היצירה של הקורס, משהו שמאוד מתסכל וגורם להרבה אנשים בסוף לאבד עניין ולא לצלם את הקורס, כי הם רצו לחסוך כמה שקלים לגבי זה. עכשיו, מצד שני, יש הפקה וליווי איתי. מה זה בעצם אומר? אתם חוסכים את כל הכסף של הציוד היקר, של המחקר שאתם צריכים לעשות בלקנות אותו. אתם מתעסקים רק עם העיקר, שהוא התוכן של הקורס. אתם מקבלים את הייעוץ האישי וההכוונה שלי איתכם ביחד. אתם מגדילים את האיכות של הקורס לרמה מאוד מאוד מקצועית, כי אתם מפיקים אותו ברמה הפקתית מאוד גבוהה, באולפן, עם תאורה, עם הכל, ואני משרת אתכם בכל הסיפור הזה. אני עוזר לכם להתרכז בידע שאתם רוצים שיעזור, כי ככל שתיתנו ידע יותר טוב לתלמידים שלכם, כך יהיה לכם יותר שגרירים טובים שירצו להמליץ עליכם, ויתנו את הקורס שלכם ואת כל השיתוף הזה לאנשים אחרים מסביב. אז אתם גם חוסכים פה זמן יקר של ניסוי ותהייה, ואתם מבינים שלעשות קורס דיגיטלי אתם צריכים ליווי מסוים בדבר הזה. לעשות אותו לבד, עם השיווק, עם הצילום, עם ההפקה, עם ההקלטה, עם העריכת וידאו, הכל ביחד, זה פשוט משהו שלא ייגמר, וזה יגרום לכם רק רצון לא לעשות את זה. בסופו של דבר תשכחו, אתם עושים מזה כסף. הקורס הזה ימכר, וברגע שתחיל ימכר, לא צריך כיתה, ולא צריך לשלם על דברים פיזיים, אלא רק לשווק אותו ולמכור אותו החוצה. לוח זמנים סטנדרטי של הפקת קורס דיגיטלי הוא בערך נע בדווחים הללו. יש פגישת ייעוץ איתי בדרך כלל שקורית לבניית התוכנית עצמה של יצירת הקורס. יש חודש עד חודש בדרך כלל שלוקח לכל הכוח להכין את הסילבוס והשיעורים לצילום. לאחר מכן מצלמים את הקורס, בדרך כלל זה לוקח יומיים, 5 שעות כל סשן של צילום,
שזה ממש מרוכז, 5 שעות, באים, מצלמים, יש טלפרומטר מול המצלמה שמדברים, אני נמצא פה ללוות אתכם בכל הסיפור הזה. אחרי זה יש עריכת וידאו, יש המון לקוחות שאוהבים לשבת איתי בזמן שאני עורך, ואז הם מחליטים איתי ביחד החלטות אונליין, מה שצריך לעשות ולהכניס מצגות, גרפיקות, או כל מיני דברים כאלה לקורס עצמו. בדרך כלל זה בין 3-4 מפגשים של 6 שעות עריכה כל פעם. ואחרי זה יש את הסידור של הקורס עצמו בפלטפורמה, שזה העלאה של הקבצים, סידור הקבצים, פתיחת הקורס עצמו, וכל מה שמסביב לזה. כמובן שיש גם את העניין של בניית המערך השיווקי, שזה תלוי בקצב שלכם וברמת ההוצאות שתרצו, אבל זה בערך הסטנדרטים של לעשות קורס דיגיטלי, וזה סיפור מאוד לא ארוך ולא קצר, תלוי ברמת המוכנות שלכם. עכשיו, מה עדיף? לאחסן את הקורס באופן פרטי, או להשתמש באתרים חיצוניים? אז הכנתי לכם כמה רשימות של בעד ונגד. אז אחסון פרטי, בעד. אתם הבעלים הבלעדיים של הקורס הדיגיטלי. אתם תחליטו מה אתם רוצים לעשות איתו, ובכמה אתם רוצים למכור אותו, ויש לכם את כל הזכויות על הקורס הזה, ואתם לא חייבים דין וחשבון לאף אחד אחר, ואתם יודעים שאתם היחידים שיכולים לשלוט בשלטר של אם אתם רוצים שהוא יעבוד, לא יעבוד, וכו' וכו'. הנגד זה, יש לכם עלויות של אחסנת קבצים, בדרך כלל מאחסנים אותם בווימאו וזה עולה כמה מאות שקלים בשנה. יש עלויות של הפלטפורמה, אם אתם משתמשים בשלח מסר, רב מסר או אתר וורדפרס שיש עליו מערכת של לימודים שיצרתם, בניתם, הבאתם, קניתם. יש עלויות שיווק שצריך לעשות לקורס הדיגיטלי, ואתם בדרך כלל one man show. אתם מנהלים את הכל, גם את השיווק, גם את הבנייה של זה ואת כל הדברים האלה. כמובן כמו שאמרתי שלקחת אותי בליווי אישי, אבל אתם מבינים את העניין. יש לכם הרבה עבודה לעשות פה מסביב. מצד שני, הרווח הוא יותר גדול. אתרים חיצוניים. לרוב אין תשלום על החסנת הקבצים. רוב השיווק של המיתוג של הקורס נעשה על ידי אתר הקורסים, לצורך העניין. אתם מחליטים, אתם רוצים לשלם אולי אם להתקדם בתוך האתר עצמו, אבל תחשבו שאם אתם נמצאים תחת יודמי, אז זה אתר שהוא כל הזמן משווק, ואנשים כל הזמן מחפשים בו פתרונות לבעיות, ויש יותר סבירות שהחשיפה שלכם שם תגביר את מכירת הקורסים. יש כאלה שרוצים את הקורס בבלעדיות, יש כאלה שלא. מה נגד? ברוב המקרים, אם האתר מביא את הלקוח שקונה את הקורס, הוא לוקח את רוב העמלה, ולא אתם. כל אתר ומה שיש לו מבחינת ההסכם. יש תקרה בדרך כלל, לכמה אתם יכולים לחייב את הקורס. יש קורס של לא יודע מה, של לקוח שלי שמוכר אותו ב-6,000 שקלים. אני לא יודע אם רוב האתרים יקבלו את זה, אם ירצו את זה, אם יגידו, יש לזה ביקוש, אם יגידו 6,000 שקל, אולי זה יקר לי, אני לא רוצה שהקורס שיהיה באתר שלי. אז זה גם משהו שצריך לקחת בחשבון. והשם שלך הוא לא הדבר העיקרי שם. כלומר, אתם נמצאים תחת מעטפת מיתוגית של אתר מאוד גדול, וזה לא עכשיו אתר קורסים של אלון אלוש, זה אתר קורסים שמותג חיצוני. אז זה דברים שמאוד חשוב להבין בין יחסון פרטי של הקורס לבין יחסון ציבורי של הקורס. אז כמו שאמרתי, לפני שמתחילים ליצור את הקורס הדיגיטלי, בודקים אם יש שוק, ואת האנשים שירכשו אותו, ולמה בעצם הם ירצו לרכוש את הקורס הדיגיטלי. חשוב להבין שיש תהליך פסיכולוגי שלקוח עובר בזמן הזה שאתם מראים לו את הקורס, מסבירים לו על הקורס ועד שהוא רוכש. ככל שתבינו יותר את התהליך הזה, ככה תצליחו לשפר את התהליך ולמכור הרבה יותר. אם זה בסידור מודעות, אם זה ביצירת עמודי נחיתה שונים, אם זה לתת מבצעים וקופונים, אם זה שיווק שותפים שאנשים אחרים ימכרו את הקורס בשבילכם והרוויחו מזה גם כסף ועמלות. קחו את זה בחשבון כשאתם יוצרים את הקורס הדיגיטלי שלכם. אז הנה בניתי תרשים שיווקי בסיסי מאוד, כדי שתבינו איך הוא אמור לעבוד כאשר אתם מתחילים לשווק את הקורס הדיגיטלי שלכם. אז מצד אחד יש לנו שיווק שהוא בחינם, שאפשר ליצור סרטונים ביוטיוב, פוסטים, תמונות ווידאוים ברשתות חברתיות, פייסבוק, אינסטגרם, טלגרם, וואטסאפ וכו' וכו', כל מקום שאפשר לבנות בו את המערך השיווקי שלנו בחינם. אז יש לנו קבוצות פייסבוק,
קבוצות וואטסאפ, קבוצות טלגרם, פורומים שאפשר לשים כל מיני מידע לקורסים שלנו. ומצד שני, יש לנו קמפיין ממומן, שזה קמפיין פייסבוק, קמפיין יוטיוב, כתבות ממומנות בכל מיני אתרים גדולים, והמלצות של החמים, כל מיני המלצות של אנשים שהם בעלי דעה, שאתם נותנים להם את הקורס בחינם, תמורת זה שהם ימליצו עליכם, אפשר שזה יהיה גם אנשים שהם סלבים, וכל זה מתנקז, האנשים ששם מתנקזים בסופו של דבר ללינקים שמלחצו עליהם, והם הגיעו לדפי נחיתה. אתם תעשו כמה דפי נחיתה, ואתם תחליטו בסוף איזה דף נחיתה, הוא עובד הכי טוב, ורושם את אותו בן אדם כליד במערכת שלכם. כלומר, אותו גולש נכנס לדף הנחיתה, והשאיר את הפרטים, ונרשם לרשימת הדיבור שלכם. איך אתם גורמים לו לרשם לרשימת הדיבור שלכם? אתם מייצרים לו איזה סוג של מתנה. סרטון שהוא מלא בטיפים, סרטון של ניפוץ מיתוסים, כל מיני סרטונים שיגרמו להגיד להם, תשמע, אם תשים עכשיו את המייל שלך פה, אני אתן לך בתמורה לזה סרטון שכבר ייתן לך ידע טוב ובחינם. אז תמיד שווה לעשות את המתנה הזאת כדי לגרום לאותו לקוח לרצות להירשם לרשימת הדיבור. ואז אנחנו מתחילים לשלוח סדרת מיילים על הסברים על הקורס, הסברים על התחום, כל מיני דברים שמסביב, כדי שהם יכירו אתכם, שהם ידעו מי אתם, שהם יעלו חיוך ולא סימן שאלה כשהם רואים אתכם. ובאחד מהמיילים הללו, שאתם כל הזמן מציעים את הקורס הדיגיטלי בנוסף לידע שאתם נותנים, בסופו של דבר, הלקוח יירשם ויהפוך להיות תלמיד של הקורס הדיגיטלי וישלם לכם על זה את הכסף. אז זה המבט הרוחבי של מה שאתם צריכים להבין על התהליך שצריך לבצע אותו כאשר אנחנו רוצים למכור את הקורס הדיגיטלי שלנו, ושימו לב, שיווק זה חלק גם מאוד גדול מכל התהליך של יצירת קורס דיגיטלי. אז יש לכם שאלות? תשאלו אותי בתגובות לסרטון. אתם יכולים לפנות אליי עם שאלות כמובן בכל אחד מהפלטפורמות שמוצגות על המסך, אם זה ביוטיוב, אם זה בפייסבוק, אם זה בטוויטר, אם זה באינסטגרם, בלינקדין, אם זה במייל שלי. אתם יכולים לפנות אליי אם יש לכם שאלות, אם יש לכם קורס דיגיטלי או שיעורים שהם כבר מוכנים, אם אתם כבר מעבירים הרצאות ואתם רוצים להתחיל להעביר אותם גם בצורה דיגיטלית, או שאתם רוצים למשוך אנשים שיקחו אתכם להרצאות שלכם, אז אתם רוצים לייצר קורס חינמי כדי שהם יכירו אתכם דרך שמה. בכלל, אם יש לכם עסק, תבינו שפרסומות היום זה דבר שעובד, אבל זה כבר שוק שהוא מאוד שוחים בו המון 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 משווקים, אז ליצור קורס דיגיטלי כדי שאנשים ירצו בסופו של דבר להכיר אתכם, לזכור את השירותים שלכם, רק מזה שהם למדו ממכם כמה דברים, זאת הדרך הנכונה היום לגרום לאנשים להכיר אתכם ולגרום לכם להפוך להיות אוטוריטות בתחום שלכם. יש לכם עוד שאלות אליי? תתקשרו, או שתשלחו לי, אתם יודעים, איזה וואטסאפ, הודעת וואטסאפ, או אס-אמס, לא, מי שולח לכם בכלל אס-אמס. אז תשלחו לי הודעת וואטסאפ או שתתקשרו אליי אם יש לכם עוד שאלות לגבי צילום והפקה של הקורס הדיגיטלי שלכם, ליווי שלו, השיווק שלו, הכנה של סרטוני הסברה ופרומואים, כל מה שקשור לגרפיקה שצריך לייצר ולמצגות שצריך לייצר. בשביל זה אני פה, לתת לכם את התשובות הללו. וכמובן, אל תשכחו שיש את הקורס הדיגיטלי שלי לעריכת וידאו ויצירת תוכן שהוא מאוד מתאים לכל מי שרוצה ליצור קורס דיגיטלי בעצמו ורוצה לקבל המון ידע שקשור לרכישת הציוד, סוגי המצלמות שהוא רוצה שיהיו לו, איך לכתוב את התסריטים, איזה סוגי סרטונים ניתן לייצר, איך לערוך את הוידאו בפשטות עם תוכנה שהיא חינמית, וכמובן איך לפתוח את הערוץ יוטיוב, איך לעשות את הקמפיינים הממומנים בפייסבוק, לדעת איפה המתחרים שלנו נמצאים לעומתנו, ולקבל עוד מלא מלא בונוסים שם בקורס דיגיטלי ארוז, והוא גם נמצא לכם פה עם קופון הנחה שאני אוסיף לכם בתיאור של הסרטון הזה כלינק. אז נראה לי שקיבלתם את כל הידע הבסיסי שיכין אתכם להבין איך יוצרים קורס דיגיטלי. אז אני מאוד מקווה שהשכלתם מזה. אם בא לכם לשלוח לי הודעה כי עשיתי פה עבודה טובה וזה גם יהיה סבבה ומספיק, הפידבק שלכם אליי הוא גם תורם לי המון. סך הכל אני עושה את זה כדי שאתם תשכילו להבין ואולי תיקחו אותי ללוות, לצלם, להפיק לכם את הקורס, לשבת ולכתוב איתכם את הקופי רייטינג שלו, לעשות איתכם את השיווק שלו וכל הדברים שמסביב לזה. בשביל זה אני מכין את המצגת הזאת, כדי שאתם תכירו אותי ואני אכיר אתכם. אז שיהיה לכם המון בהצלחה ויאללה, להתראות.